כמו הייטקיסטים, קמים ב-10. קמים. אם אתה קם ב-10. מחפשים צדדים, נהניתם, הייתם איזה 4 משחקים רצוף. אפשר? יאללה, צעירים מנצחים. אני רק רוצה להגיד שהבן אדם שאתה קמל לך נקיות בידיים. העצמיים, הוא מדבר על עצמיים. גם נקיות בידיים צריך להוסיף את זה. ידיים, ידיים. יש לך בעיה? אתה רוצה שאני אחליף לך? שתשחק גם. יאללה, אפשר? יאללה, אנחנו מתחילים. רגע, נדב שם. אפשר לפסי, פסי. ואחד לא מנצח. אם תיקח 13-12, אחד לא מנצח. זה קדימה. בדיוק, תדע הכל קדימה. יאללה, התחלנו. יאללה. תתחילו. אפילו לא שער. רגע, מי שואל? שואל. יאללה, אני צריך תמיד מישהו טיפה עלינו. לא מנשיר אותו. אם לא אתה, זה היה גול. הוא חוקר לי. לא, באמת, אני לא הייתי עושה פה חיים. נו. וואג'י! וואג'י! אני מקווה שרוצה לא רואה את זה. אין בעיה, אני לא קודם לך לזכור. טוב, באמת, יופי. הנה, הפלת אחד. טוב, סטאס, תודה רבה. חבר יקר. יד! ראית איזה פס? של אומן. טוב. טוב מאוד. ברחת מדבח, הלכת לדימה? לא היה תרגיל. דני! ראית הכדור הזה? תודה. אתה לא רוצה לראות איך אני משחק בשבע ושבת. מה? אני רוצה. למי? דוד, תן לו כבר. דיברת אתה גם. רואה טוב. הוא שלי! בדיוק עמית, ככה רגוע. כן. עד שהוא מסדיר נשימה, הם כבר ירדו 4 פעמים להגן. הוא שואל. איזה צינוק, דמה. יד. אימן! אימן! דימאס! צד שני? מי זה פה נוגע לי בסוסי? אמיר! אוי. בראבו. אמיר! דני, היה גול או לא היה גול? לא היה. לא היה? כמה? 2-0 יואו! דני, רוץ אבל לקובבה! תקשיב ככה, אני קח ביד! הוא לא יכול לקחת ביד, אתה יודע. בטח זה מותר. למה הם כל הזמן מחזיקים לך? תן לי. לא! יאיי!
ספד, הם תמיד תופסים שם. יואו! לא מאמין. כאילו אנחנו נרגיע, אז אתם תפשיעו, למה לא? אם הם מחזיר אותנו למשחק. 2-1. יאללה, 1-1. אמא, אתה סריה? רק אני מאפת הראש? אתה יודע, אני אמור לסדרה זה לא כזה חשוב עם הרופא, אתה צריך לדעת את הדברים האלה. כל אחד על מישהו. לא יענו לי וכולנו זה. טיפה קדימה, דולר. ויגה, אתה תעמוד. רגוע. תעיף. הכי חשוב זה רוגע. וואו, דולב, וואו. 2-2, שחק. חבר'ה, רק אחרון. גיל דוחף אותי לעבור כל פעם, אה גיל? לא התחלנו, מה? תן לי. נכון, אז ששבורים גולים בכדורגל. אני חטאתי. תעשה אותי. תתרכז! עזוב, משהו שם. לא, גם לך פשוט עם זה. מי בשעה? דולר, קום! שמירה! נדב, אתה תשמור על מישהו! לא, החליק. אנחנו נחגוג ככה גול הבא. כולם יחגג שלנו. לא, אבל אנחנו לא עושים את זה יצא לקרש. עוד אחד נקרא. לא ביגרה. דני, אוהי. עוד אחד! נו, איזה! למה לא בנקייה?
פתח. אתה הולך אתה לא רואה פתח? מה, אתה לא רואה פתח? נורמלי? אתה נכנס בתוך כוס, אני לא מבין. אתה לא רואה חור ישר. יאללה. זה פה עד המפתק. סתיר לו את הילדות מאיפה שהוא יצא. אני מפחד, עזוב. כמה 4-3 לנו? עולה! ריבאונד! כן! כן! 4-4, לא? הגנה, אתה תשמור עליו. דבר, תסדר אותם כמו עובדים בגולדן. עידן, על דני. תן ליגרל, אל תפחד, זה גול. שעון. סליחה. אתה צמוד אליי, כל פה. אני הבטחה. בית למעלה, בית! היי, הוא נכון? אוי! זה עם עיניך מה?